סרטון אחרון של ספיישל חנוכה, והוא לגמרי לגמרי שלכם. שאלתי אתכם בתגובות איזה סופגניה הכי תרצו לראות כאן בערוץ, ואתם בחרתם, ברוב קולות מוחלט אני חייבת לציין, סופגניית אוראו. אז היום בערוץ סופגניית אוראו מושחתת. אז יאללה, בואו נתחיל בסרטון. נמיס במיקרו 100 גרם שוקולד חלב עם 70 מיל שמנת מתוקה. נוסיף כוס אורר תחון, אפשר גם שבור גס. ונערבב. נעביר לסקית זילוף ונזלף בתבנית שקעים קטנטנים. אפשר גם לשפוך לתבנית חד פעמית ובסוף לחתוך לקוביות. נכניס למקפיא לשעה. הקצפתי שמנת וכף אבקת סוכר לקצפת. נמיס שוקולד הרשיז ונמלא את הסופגניה בקצפת. נטבול את הסופגניה בשוקולד. וואו! נניח מעל את הגנש הקפוא, ועם צנטר כוכב אני מזלפת את הקצפת מסביב. אורו לקישוט ומלא פירורים. וטדאם! תודו שזה ממש אבל ממש מגרה. לייק אם אהבתם את הסרטון, תירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים, ותרשמו לי בתגובות איזה סופגניה הכי אהבתם מכל הספיישל הזה. ועכשיו, עם כל האהבה שלי אליכם, אני יוצאת לדייט עם סופגניה. תודה רבה שצפיתם, ונתראה בסרטון הבא. You, you, baby, me, me.